אהלן חבר'ה, אני רוצה להציג לכם אוזניית בלוטוס של בסוס שמתחברת לשתי מכשירים. אנחנו עושים לחיצה של הדלקה, מתחבר למכשיר הראשון אוטומטית, יכולים לראות פה למעלה. המכשיר השני גם אוטומטית זה מתחבר, אבל יש סוגי מכשירים שהם לא תומכים בשתיים, אז אנחנו נלחץ ארוך על הבלוטוס פה למעלה. אחרי שלחצנו, זה המכשיר, הדבר הזה, ואז הוא מתחבר. נוצר מצב ששתי אוזניות התחברו לתוך, שתי מכשירים התחברו לתוך בלוטוס אחד. תודה רבה.